שמי מיטל הילה שקד. אז למעשה הייתי גרושה עם שני ילדים. גיליתי שאת ההיריון של מאורי למעשה ממש מיד בהתחלה. זה היה לא מתוכנן, זה היה משהו שפשוט פתאום נחת עליי. בעצם מיד פניתי לאבא. צלצלתי וסיפרתי לו על ההיריון. הוא קיבל רגליים קרות והוא נעלם. אחרי תקופה מאוד קצרה הוא החליף את הטלפונים שלו. הדבר הראשון שעובר למי שהיא חילונית, כי אני הייתי חילונית לגמרי, זה רגע. ילדים זה הרבה כסף. זה מה שעבר לי בראש. ומעבר לזה שלא הייתי נשואה וזה לא בתוך מערכת זוגית. ארגון הידברות עזר לי קודם כל בפן הרגשי. תמיכה, הם היו איתי כל הזמן. אני הרגשתי שאני לא לבד. בכל רגע נתון היה לי טלפון להתקשר ומיד ענו לי ומיד היו שם. אלן הייתה איתי כל הזמן, היא הייתה מתקשרת ובודקת ובאה אליי. לפני הלידה כבר דאגו לי לעגלה ולמיטה ולאמבטיה. טפסתי על עצמי ואמרתי, אוקיי, זה לא סוף העולם, אבל עוד מעט יהיה כאן תינוק וצריך להבין את זה ולהרגיש את זה. ותינוק מרגיש מהרגע שהוא נוצר את כל התחושות שאימא שלו מרגישה, וצריך לחשוב עליו ולא על עצמי. אז עשיתי סוויץ' ואמרתי, אוקיי, את יכולה להסתדר עם זה, יש לך את הכוח, את גם לא לבד. קודם כל חשוב לי מאוד שכל מי ששוקלת כזה דבר, שתבין שיש לה נשמה חיה, יש תינוק, יש כאן אדם, שבסופו של דבר הוא הולך להיות חלק בלתי נפרד מהחיים שלה. שלא תעשה את הטעות הזאת. אני מגלה שאני בהיריון בשבוע תשיעי. זה היה לא צפוי. המצב הכלכלי שלי היה לא טוב. אז יש לחץ מסביב, תעשי הפלה. מה יהיה ואיך אני גדל ילד? קודם כל נבהלתי. הפחד גבר. קחי עוד רגע אחד למחשבה. יש עוד משהו שכדאי שתדעי. הידברות כאן בשבילך ובשבילו. אחרי שראיתי אותו באולטרסאונד, אז הבנתי שיש כאן, יש כאן נשמה חיה. אמא מצילה אותי, הידברות למען החיים. מתלבטת עם עצמך האם לבצע את ההפלה? התקשרי עכשיו. 052-955-1588. להתנדבות ותרומת ציוד לאם ולילד. 1-800-800-110. אין יותר מאושרת ממני שיש לי את הילד שלי. זה המתנה הכי מדהימה שקיבלתי מבורא עולם. חיים חדשים מתחילים בהידברות.